כפי שאתה רואה יש רק אפליקציה אחת של מצלמה, זה אינסטגרם, זה לא מצלמה. הנה, זה לצלם את המסך, מה שאני עושה עכשיו. הנה, קמרה. הולכים ככה לסטינגס, פה, ואז עושים ככה. אתה רואה? יש לי slow motion, שאני יכול לעשות את זה על 720, על 120 fps, ואז לצלם. אתה מבין?